פחות ולא יותר. הנה חבר'ה, זאתי יעלה רענה, אתם לא מאמינים, זאתי, כן. בואו נראה איזה שלט היא מחזיקה. יש לנו אחריות לשכננו בעזה. לך יש אחריות על החמאס? לא, אל תסתיר את הפנים שלך, הרי תמיד את מפגינה כל כך יפה נגד חיילי צה"ל. הנה, הנה, אני יורד, אני יורד. הנה, עליתי. כן, אז מה יש לך לומר לחיילי צה"ל? נו? יש מה להגיד לחיילי צה"ל? פתאום ליעלה רענן אין מה, אין מה, אין מילים, אין מילים למי שמדבר כל היום נגד חיילי צה"ל. האישה הזאת שהיא מרצה במכללת ספיר, אגב, יעלה רענן, אל תשכחו, לאחרונה הפגינה ביחד עם ג'מאל זחאלקה, קראה לצבא הגנה, צבא הגנה לישראל, צבא הכיבוש, הייתם מאמינים? חיילי צה"ל שמסכנים את החיים שלהם, שמסכנים את החיים שלהם בשבילנו, הנה יעלה רענן, תראו, תראו, זאתי חבר'ה, תכירו אותה. שכולם ידעו, כן, שהיא קוראת למדינת ישראל מדינה גזענית, אני אלך אחריה. זאת האישה שקוראת לחיילי צה"ל רוצחים, מפגינה נגד מדינת ישראל, המדינה הדמוקרטית היחידה במזרח התיכון, שמספקת יותר זכויות אדם ואזרח מכל מדינה אחרת. הנה זאתי, זאת יעלה רענן, אתם מבינים? יעלה רענן. דוקטור יעלה רענן. דוקטור! תגידי, איפה קיבלת את הדוקטורט שלך? איך נותנים לאנשים כמוך בכלל להרצות? אנשים שלא יודעים להבדיל בין טוב ורע, אור וחושך, שמעדיפים לגנות את מדינת ישראל, המדינה הדמוקרטית היחידה במזרח התיכון. זאת שהיא אור, אור, משכן של אור במזרח תיכון אלים ונוראי, איך את בוחרת לגנות את חיילי צה"ל? אני שואל אותך שאלה. אני רוצה להגיד לך משהו. כן, בבקשה, תגיד. אם נמצא מקום אחד כן, שאי פעם גיניתי את חיילי צה"ל... עכשיו היית בהפגנה עם ג'מאל זחאלקה, כן או לא? אני לא גיניתי בחיילי צה"ל. אתה היית חייל? כיבוש אמרת, בוודאי, כן. אני גם היום במילואים, אני חייל גאה. אני חייל גאה. אז תדע שאתה תחפש איפה שתרצה, לא תמצא גינוי. כן. אז את מגנה את החמאס? כן. כן, את מגנה את החמאס. יפה מאוד. את אומר, את מגנה את החמאס איזשהו משלב בילדים כמגן אנושים? כל הכבוד לך לצה"ל, נכון? שאתה חושב שכל אדם שאוהב בני אדם, בשבילך אתה שונא אותם. עד עכשיו בלייב שלי, אם תרצו, אתה רוצה להגיד כל הכבוד לך לצה"ל? אני רוצה לשמוע אותך אומרת כל הכבוד לך לצה"ל, שמגנים עלייך. אני לא מגנה אף חייל. לא מגנה, יפה מאוד, יפה מאוד. מה את? אני מגנה טרור, אני מגנה את החמאס, יפה. ואני בעד זכויות אדם ומדינה דמוקרטית, לא כמוך. ולכן כל הכבוד למדינת ישראל שהיא המדינה הדמוקרטית היחידה במזרח התיכון, כן או לא? לא, אנחנו מאבדים את הדמוקרטיה שלנו כל כך מהר, וזה הרבה בגלל אנשים כמוך. אני חושב שאנחנו מדינה נפלאה, דמוקרטית נפלאה, עם אויב שמשתמש בילדים כמגן אנושי, ואת במקום להגן על המדינה הזאת ולהגיד כל הכבוד לה, אני זו שמגינה על המדינה, למרות שהאמת, האמת גם אני חושב שלא הורגים מספיק אנשים שמתקרבים לגדר בעזה. טוב, אבל חברים, ישרה איתנו קו כמו שאתם רואים. פה זה לא, אני זה לא ג'מאל זחאלקה, לידי לא נעים לדבר ככה נגד מדינת ישראל, המדינה הנפלאה ביותר במזרח התיכון. כנראה פחות הולך להם. אז הנה, ישר מסתירים אותה, אוי בואי. יופי, אנחנו במצב... הנה, מעולה, מעולה. טוב, אני מוריד עליי... ההיסטוריה מה? ההיסטוריה מה? מדינה נפלאה, מדינת ישראל, זה מה שצריכה להגיד פה. אמרת יפה לך לצה"ל, אישרת קו. הנה, תתחבו מאחורי השלטים שלכם. יש לי שאלה אחרת. בשבוע שעבר... הדוקטור רענה נשתתפה פה בהפגנה גם כן, בהפגנה הזאת קראו למתן זכות השיבה. מה זאת אומרת זכות השיבה? להכניס מיליוני ערבים למדינת ישראל. מה, היא בעד זכות השיבה? ההפגנה של שבוע שעבר היו שם שלטים עם קריאה לזכות השיבה, שזה בעצם לתת למיליוני ערבים שהתפזרו ברחבי העולם לעלות לישראל, וזה משהו שישנה את המאזן הדמוגרפי, ישנה את המצב הדמוגרפי, בעצם יכחיד את המדינה היהודית. בוא נשאר רגע. דוקטור רענה, את בעד זכות השיבה? כן או לא? אנחנו לא מתים מפחד. כן או לא? אז את בעד זכות השיבה, כן או לא? מדינת ישראל היהודים. את רוצה להכניס לפה 5 מיליון ערבים, כן או לא? למה? למרות שאין 5 מיליון ערבים פליטים בחיים. לכי תגור אצלם. נכון. תעברי לגור בירדן. אין להם אפילו תשובות. סתם באים לפה, חיים באוטומט. 3 שתולים. טוב חברים, אז כמו שאתם רואים, זה כבר הלייב השני שככה אני סוגר. רגע, לפני שאתה סוגר, עוד דבר אחרון, דבר אחרון. בסרטון של יעלה מההפגנה בסכנין, לפני חודש, היא אמרה שצה"ל משתיק כתבים בעזה, זה היה בערך מתי שפגעו ביאסר מורתג'ה, כולנו יודעים שיאסר מורתג'ה היה קצין מודיעין של חמאס, הפעיל מערך של מל"טים, זה עיתונאי, היא אמרה לפני רגע שהיא מגנה את חמאס, אז מה עם אדון יאסר מורתג'ה, האם היא מגנה אותו, לא מגנה אותו, לא ברור, הפגנות בעד זכות השיבה, אני לא יודע מה להגיד לך מתן, אני לא כל כך השתכנעתי, אבל אני שמח לפחות לשמוע שהיא מפרגנת לחיילי צה"ל, גם אם במידה מסוימת, עדיין נקווה שהיא תשנה את דעותיה בהמשך. תודה,
אתם רואים ככה זה, השטולים יודעים לדבר, יודעים לדבר הרבה מאוד כשלא מתעמתים מולם, כשלא בא עם דגל ישראל, שים להם בפנים ואומרים להם את האמת. אז הכל בסדר, הכל טוב, חבורה של כמה קיצונים, אך הבעיה היא תמיד זה הכסף שלהם, היכולת האדירה שלהם שמקבלים שאלות זרות. אבל הכל טוב, הכל שמח, אנחנו נוסעים עכשיו לעוד נקודה לראות אם גם שם יש שמאל קיצוני, כן או לא וכמה. נבוא נחשוף את האמת בפנים. תראו את הזויים האלה עוד פעם ונתקדם.